חדשות ספורט יום שלישי 22 בינואר, מכבי תל אביב ניצחה אתמול בנתניה 1-0 את ביתר ירושלים משער של דור מיכה במחצית השנייה. משחקים נוספים שהיו אתמול בליגת העל, אשדוד והפועל תל אביב נפרדו בתיקו 1-1, להפועל תל אביב כבש גנדה. קריית שמונה ניצחה 3-1 את חדרה. היום בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל במשחק השלמה בשעה 8:30 בערב, שידור ספורט 5 בני סכנין מול מכבי חיפה, המנצחת תפגוש ברבע הגמר את מכבי תל אביב. אתמול בליגה הלאומית עכו וניר רמת השרון נפרדו בתיקו 0-0, וביתר תל אביב הפסידה 1-3 לנצרת עילית. דיה סבא, טובים מאוד הסיכויים שישחק בקבוצה הסינית גוונצ'ו RF. שיה פנגנבום לא הצטרף לקבוצת הפועל תל אביב. אתמול בליגה האיטלקית יובנטוס ניצחה 3-0 את קייבו, רונלדו החמיץ פנדל. ליגת האלופות של פיבה, היום נימבורק הצ'כית מול הפועל ירושלים. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל גברה מכבי ראשון לציון 92-79 על אשדוד, והפועל אילת ניצחה בחוץ את בני הרצליה 181. NBA, הלייקרס הפסידה לגולדן סטייט ב-NBA 111-130. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.